אנחנו ממשיכים בעזרת השם, מקום שפסקנו. רבי חנינא סגן הכהנים אומר, הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה איש את רעהו חיים בלעו. רבי חנינא בן תרדיון אומר, שניים שיושבים ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לציב, שנאמר מושב לציב לא ישב. אבל שניים שיושבים ויש ביניהם דברי תורה, שכינה שרויה ביניהם, שנאמר אז נדברו יראי השם איש על רעהו ויקשב השם וישמע, וייכתב ספר זיכרון לפניו ליראי השם לחושבי שמו. אין לי אלא שניים, מנין אפילו אחד שיושב ועוסק בתורה שהקדוש ברוך הוא קובע לו שכר, שנאמר ישב בצד וידום כי נטל עליו. המתחילה המשנה, דיבר רבי חנינא סגן הכהנים, אומר, הווה מתפלל בשלומה של מלכות. אומר הברטנורא, אפילו של אומות העולם, כלומר יש צורך להתפלל בשלומה של מלכות, שיהיה מלכות. שיהיה מלכות. למרות שלפעמים אולי זה לא כל כך מתאים לך, למה? יש לך את האינטרסים שלך, וזה לא תמיד מסתדר עם האינטרס שלך, אז לכאורה לא טוב לך המלכות, אבל כדאי לך להתפלל בשלומה של מלכות. אתה יודע מה יקרה אם לא חס ושלום? אז אלמלא מוראה בלי הפחד של המלכות, כמו שאמרתי לכם, איש את רעהו חיים בלעו. פעם אחת, לפני הרבה שנים, הייתי בארגנטינה. והיה שם איזה ויכוח בין השוטרים לבין המדינה. מה? רוצים תוספת העלאה בשכר. טוב, לא נתנו להם. מה הם עושים? שופטים. עשו שביתה. עשו שביתה, לא יורדים לרחובות. אתם יודעים מה קרה? השם ישמור ויציל, זה לא יאומן כי יסופר. תוך שניות, היום ונורא לראות את זה, פחד אלוקים. אנשים פשוט ירדו לרחובות ובזזו חנויות ושברו וריסקו והפכו השם ישמור ויציל. לא יאומן כי יסופר. שניות, לא יאומן, ממש, פחד חדים. אלמלא מוראה של מלכות. למה הוא לא עושה את כל השנה? פחד מהשוטרים. שם השוטר אומר, עצור, אתה לא עוצר, בום. שם לא מדברים יותר מדי. אין הרבה דיבורים. אז אתה יודע בדיוק למה אתה צפוי. אז הפחד שם הוא גדול מהמשטרה. לכן הווה מתפעל בשלומה של מלכות. למה? במינן אם זה לא יהיה ככה. אנחנו נוהגים על הכביש. בסדר, מדי פעם אתה קצת, איך אומרים, לוחץ. אם אתה רואה מרחוק כזה צהוב אדום כזה, כחול אדום כזה, פתאום, כולם פתאום ילד טוב ירושלים, אין אף אחד שמזגזג על הכביש. אין מישהו חותך לפה, חותך לשם, אין, לעקוף מימין, אין דברים כאלה. שום פנים ואופן. למה? מוראה של מלכות. זה הכוח של המוראה. ברמינן אם לא היה ככה, אם לא היה אותם, השם ישמור ויציל. איך זה היה נראה? נוסע כשהוא רוצה. ואיזה השם ישמור. בצורה שהשם ישמור ויציל. שזה מסכן את הציבור, זה לא מסכן רק את עצמו, בסדר. זה בלי הגורות, שטויים. לצערנו לא חסר מקרים. אז זה עם המלכות ועם המוראה. אז אם חס שלום אתה מוריד את המוראה, מה יקרה? אז לעולם באמת מתפעל בשלומה של מלכות. גם אם זה לא תמיד מסתדר לך. היה זה פעם אחת, להרבה שנים, הרבה שנים זה אחורה, נסענו להגיד שנה טובה להורים לפני ראש השנה, נסע בסדר. היו שיוגרים בתל אביב, צומת בסובים בישנה, מה שהיה פעם. גמרנו את הביקור, נוסעים בחזרה הביתה, קריית מלאכי. צומת בסובים, אתה פונה ימינה לכיוון הדרום ונוסע. עומד שם שוטר. טוב, כל הכבוד. התפקיד שלו. רישיונות בבקשה. בבקשה. יש רישיונות, יש הכל מסודר, הכל בסדר גמור. אומר לי, הכל בסדר, אבל מאחור הילדים בלי חגורה. זה היה בתקופה העתיקה של פעם. זה היום הייתי הולך לשבת. אבל בתקופה העתיקה של פעם, אמרתי לו, כפרה עליך. אמרו לי, מה כפרה עליך? זה 500 שקל כל ילד. אמרתי לו, תכניס, מה הבעיה? 500 שקל תרביץ. הוא אומר לי, אבל יש ילד אחד יושב על הרגליים של אחותו, זה בכלל צריך התקן, צריך כיסא מיוחד. אמרתי לו, כפרה עליך.
מסתכל, אומר לו, איזה שוגע זה, מה יש לו זה? הוא אומר לי, תקשיב, זה 750 שקל הסיפור הזה. אמרתי לו, כפרה עליך, תכניס. מסתכל, אני מתבלבל לגמרי, הוא אומר לי, בוא'נה, תגיד, מה קורה פה? מה הולך איתך? אתה מבין מה שאני מדבר איתך בכלל? אמרתי לו, אני מבין מצוין, כל ילד 500 שקל, כפול 3 זה 1,500, ועוד 1,750, 2,250 שקל, תכניס, תרביץ, כמה שאתה רוצה. הוא אומר לי, מה הקטע שלך בדיוק? אתה יכול להסביר לי? אמרתי לו, מאוד פשוט. מאוד פשוט. מה, תקשיב, אני שונא אותך? לא. אתה שונא אותי? לא. יש לי משהו איתך? לא. יש לך משהו איתי? לא. אז למה תפסת אותי? כי יש לי חוב אצלו, לא אצלך. רק אתה יודע מה הקטע? אנחנו עכשיו לקראת ראש השנה. אצלנו אומרים בראש שנה, בלילה ראש השנה, אומרים, תכלה שנה בקללותיה. זהו, תחל שנה ברכותיה. אלא מאי? נשאר לי איזה חוב קטן אצל קודש הבריחו. הוא שלח אותך לגבות, זה כל הסיפור. אתה פשוט צריך לגבות את החוב שלו. הוא התבלבל לגמרי, תקשיב, אני לא יכול להריס כל כך הרבה, תשים כמה שאתה רוצה. טוב, קח 500 שקל, חיים טובים שלום. תודה רבה, השם, ברך אותך, שיהיה לך שנה טובה, ייתן לך בריאות, פרנסה, הצלחה. תגיד את השטר. כשאדם, במקום לראות את השוטר, רואה את קודש הבריחו שמה, כל ההנהגה היא שונה לחלוטין. מי הוא? מה הוא? הוא יכול לעשות לך משהו? מה יעשה אדם לי? אלא מאי? יש לך חוב כלפי שמיה. יש לך חובות כלפי שמיה. נו, אז לפעמים שולחים לך מישהו לגבות, זה כל הסיפור, להסתדר איתך. מתכססים, סוגרים את הפינה, תודה רבה ריבונו של עולם, נגמר העניין, מה הבעיה? אם זה היה בפנצ'ר זה היה בסדר? אם זה היה מנוע זה היה בסדר? אז מה אכפת לך איך זה בא? מה זה משנה? הרי הוא עשה את כל המעשים כולם. זה פשוט וברור. אז מה אתה מתרעם? על מה אתה משתולל? מה אתה צועק על השוטר? הוא צד בכלל בעניין? הוא לא צד בעניין בכלל. יש פה רק שני צדדים. אני וקודש הבריחו, זה הכל. מה? זה הצדדים שיש פה. כל השאר זה רק שליחים שלו, זה הכל. מה? מאוד פשוט. מאוד ברור. אם היה לך מקרר בבית, הולך לך מקרר, זה בסדר. זה לא שייך לשוטר, אה? זה בסדר, היית מבין את זה. היית בטוב, זה משמיים, אין מה לעשות. והשוטר לא משמיים נראה לך מאיפה? מהארץ. לא ברצינות. רק אותי תפס. עברו לפניי, אלפי אנשים עברו פה. למה אותי תפס? כי החוב שלי כלפי שמיה, זה כל העניין. גם במצב הזה, לעולם הבא יתפעל בשלומה של מלכות. יתפלל בשלומה של מלכות. אם חס ושלום זה לא ככה, השם ישמור ויציל, אתה לא יודע לאן זה יכול להגיע. לצערנו, לצערנו. עוד, אומר התנא, רבי חנניה בן תרדיון אומר, שניים שיושבים והם ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. תסתכל, הוא לא אומר פה שהם לצים, הוא אומר שהמושב לצים. מושב, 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 כיסא, מושב, מושב לצים. מה זה שייך למושב? מה עשה המושב? מה עשה המושב? תגיד שהם לצים. לא, לא. לכאורה, אתה צריך להגיד מי שיושב עליו. למה אתה לא אומר שהם לצים? כי יכול להיות שהם לא לצים, יכול להיות שהם חכמים גדולים. אלא מה היה המושב הוא לצים? מה הקשר? תשמעו דבר. נבין את זה מתוך מעשה בבעל שם טוב. מוצא שבת אחת, בעל שם טוב אומר לעגלון שלו, ולחסידים, תגידו לו לעגלון, אלכסי, שיסדר את העגלה, יאללה, יאללה, יוצאים. טוב, כמה דקות אחרי זה, עולים על העגלה, יאללה, מכה בסוטים, יוצאים מחוץ לעיר. איך שיוצאים מחוץ לעיר, הוא אומר לו, בוא, תלס פנימה, הסוסים כבר יגיעו לך לבד, לא צריך אותך יותר. ובאמת הסוסים רצים לאן שרצים, רצים, ומגיעים בסוף לאיזה חורשה מסוימת, איזה מקום מסוים, יער. אומר להם הבעל שם טוב, זהו, תחנה סופית, לרדת, יאללה, כולם יורדים. אומר להם, טוב, אני הולך לישון, אתם לא. אתם לא הולכים לישון, חסידים לא ישנים. מה יעשו חסידים? עסקו בתורה, ישבו ללמוד התורה. יושבים לומדים תורה, בעל שם טוב הולך לישון. גם הגוי הזה שלהם, העגלון, שלחו אותו גם כן, הלך לישון, גם כן. אחרי זה שעה, שעתיים, מתעורר העגלון, מסתכל, רואה אותה, חוזר עוד פעם לישון. עוד פעם עובר איזה שעה, שעתיים, מתעורר, מסתכל, רואה אותה, עוד פעם חוזר לישון. ככה עד הבוקר, עד הבוקר. בבוקר הבעל שם טוב קם, יאללה, יאללה, על חיים טובים שלום, סגרו את הפינה, חזרה, חוזרים הביתה, חוזרים לעיר. בשביל מה הלכנו? בשביל מה באנו? מה קרה? מה היה? בשביל מה כל הנסיעה הזאת? באים לבעל שם טוב, שואלים אותו, מה יקרו להי? אומר, אותי אתם שואלים? לכו תשאלו את העגלון, מה אתם צריכים לשאול אותי? תשאלו את העגלון. הולכים לשאול העגלון, שואלים אותו, אלכסי, בואנה פה, מה היה בלילה? מה קרה? מה היה שם? מסתכל עליהם, אני אגיד לכם את האמת, תראו, אני הרבה שנים עובד איתכם, הפעם לא היה לי בעיה, הכל בסדר גמור, אבל הלילה הזה,
היה לי חשק לקום ולרצוח את כולכם. נו, הסתערתי, אבל ראיתי כולכם ערים, מה אני אעשה? אני יכול על 5-6 גברים? אני לא יכול עליהם. אמרתי, טוב, נרדם, אולי עוד שעה, שעתיים תשנו, נקום עוד פעם. וכן על זה הדרך עד הבוקר. טוב, חזק וברוך. ועכשיו מה? הוא אומר, לא, זהו, זה פג תוקף, נגמר הסיפור, חזרתי לעצמי. אבל זה מה שקרה בלילה. חוזרים לבעל שם טוב, מספרים לו את זה, אומרים לו, מה יקו להי? הוא אומר, מאוד פשוט. במקום שאנחנו היינו שם, נקדמנו שמה, שנים קודם, נרצח שם יהודי על לא עוול בכפיו. זהו, רצחו יהודי שם, על חינם, רצחו אותו, ככה. המקום קיבל את הטומאה של המעשה הזה. כאשר אנחנו היינו שמה, הגוי נרדם שמה, הוא טמא, וזאת הטומאה. מצא מן את מינו, ונעור, נדלק לו אותו הרעיון של אותו מעשה שהיה שמה. ועל ידי כך שהיינו שם, תיקנו את העניין הזה. זה כל העניין. תיקנו מה שאפשר לתקן שם. וחזרנו. בתוך המעשה הזה אנחנו מבינים, מה זה שהמשנה פה אומרת, הרי זה מושב לצים. מה זה המושב לצים? אומרת, תשמע, אתה רואה איזה שניים אנשים מדברים שטויות? תראה לך, כבר ישבו שם לפני כן איזה שניים אחרים, כבר טימאו את המקום הזה עם השטויות שלהם. אלו רק ממשיכים את השטויות של אלו הקודמים לפניהם. זה כל הסיפור. זה לא שהם לצים אלו, יכול להיות שהם חכמים, אבל מה קורה? הטומאה של המקום המשיכה לגרום להם. אז במקום שהם יתקנו את המקום הזה, הם ממשיכים את מה שהיה לפניהם. לכן, זה אומר המשנה פה, הרי זה מושב לצים, שנאמר מושב לצים, לא ישב, אל תשב מושב לצים, תתקן את המקום, תתקן, תעשה תיקון. אבל שניים שיושבים ויש ביניהם דברי תורה, שכינה שרויה ביניהם, אתה שומע מה אתה זוכר? אתה רוצה שתבוא אליך השכינה? דבר דברי תורה, דבר דברי תורה, תגיד דברי תורה, יבוא השכינה שמה, שנאמר, אז נדברו יראה השם איש אל רעהו, ויקשב השם וישמע, ויקטר ספר זיכרון לפניו, ליראה השם לחשוב שמו. כותבים לך את זה גם כן. תחשוב באת פה לשיעור סתם זה? יראו לך את זה 120 אחרי זה, יראו לך, היית פה בשיעור, שמעת דברי תורה, שמעת משהו, שמעת הלכה, יראו לך את כל מה שעשו פה. יראו לך, אתה מקבל על זה, מה תקבל על זה, מה שאתה לא יכול לדמיין, כל העולם הזה קטן על מה שאתה תקבל שמה. על הדיבורים האלה, סתם, שאתה בא ושומע דברי תורה. למה? והכל, בית כנסת זה קדושה אחת. אחד בא לפה לא עשה שום דבר, סתם בא לבית כנסת, ישב פה. עשה מצווה, שנאמר, אשרי יושבי ביתך. מה עשה? אמרו לו נלמד, אמר אשרי יושבי, ישב, רק ישב פה, לא עשה, גולם, איש כעפתיש, לא מבין כלום, יושב פה גולם. מצווה? גם מצווה, שנאמר, אשרי יושבי ביתך. מאושר מי שיושב בבית הכנסת. טוב, זה דבר אחד. אבל תשמע, אני גם פללתי. פללת? לעילה או לעלם כל ברכתה. הוא אומר, לא רק התפללתי, גם שמעתי שיעור. שמעת גם שיעור? תגיד לי, אתה רציני, אתה עפת לכל... זה לא דבר פשוט. זה לא קשור שזה פשוט. זה דבר גבוה מאוד מאוד. זה כשיושבים שניים, פה כתוב שניים. שניים. אתם יודעים מה קורה כשיש 10? זה מכפיל את עצמו פי כמה. אין לנו שכל לתפוס את זה, אין שכל לתפוס את זה, להבין את זה אי אפשר, שתדעו לכם, זאת האמת לאמיתה. אי אפשר להבין את המעלה של הדבר הזה. 10 זה נקראים עדה, עדה קדושה. זה לא דבר פשוט. כל דבר שבקדושה, אפשר לומר אך ורק ב10. עכשיו, אתה אומר דברי תורה? אני אומר הרבה פעמים, כל בין מבקשים ממני, תבואו ותגיד, תדבר את האבלים, תדבר זה. אני אומר להם, תשמעו, קדיש זה דבר גדול. זה דבר מאוד גדול. אבל דברי תורה זה הרבה יותר גדול, הרבה יותר גבוה. אתם יודעים למה תקנו את הקדיש? למה כי תקנו את הקדיש? ועוד תקנו אותו בארמית. אנחנו לא אומרים בעברית, אומרים את זה בארמית. למה? תקנו את זה לעמי הארצות שלא יודעים שום דבר בחיים שלהם. כלום, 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 כלום. והם גרים בבבל, הוא לא יודע לדבר שום שפה, זה מה שהוא יודע, זו השפה שהוא יודע. ארמית, זהו, בבלית, זה מה שהוא יודע. אז תקנו לו את הדבר הזה. נכון שזה גבוה מאוד, אבל אחרי הכל, ביחס לדברי תורה, זה לא עומד על ידו בכלל. זה לא מתקרב בכלל. לא מתקרב. אתם צריך להבין, יש מעלות. כל דבר יש מעלות. לכן, אדם המשכיל, אני אומר להרבה אנשים, במקום כל ההשקעות האלה, כל החגיגות האלה, תשקיע בלימוד. תגיד לעילוי נשמת אבא שלך, אמא שלך, תגיד לעילוי נשמת אבא משנה. תגיד משנה, משנה. מה יש בזה? אז ככה, אני אסביר. נכון, אבל משניות מותר להגיד. תהילים מותר להגיד. נכון, אומרים תהילים? לא אומרים תהילים. אצלכם לא אומרים תהילים?
משניות לא אומרים משניות. מה אתה רוצה? עכשיו, דברי תורה כתוב שהאבל אסור בדברי תורה. למה? כי האבל אסור בשמחה. שנאמר, פיקודי השם ישרים ושמחי לב. מה פתאום שאני שמח אותך? אתה אבל, מה אתה הולך בזה שמחות? אני עכשיו בתוך שנה, מזמינים אותי, בוא, יש שזה שמחה. זה יכול להיות. יש בר מצווה, הנכד שלי. נו, אז מה עשה לך? אז מה אם אתה הנכד שלי? מה עשה אבא? אתה לא טוב? לא אבא! מה לעשות? זה מה יש? אתה בתוך שנה, מה לעשות? אז מה? אז זאת אומרת, שמחה אסורים. מה מותר? מותר דברים אחרים, דברי תורה מותר שם דברי תורה. נכון שבבית האבל לא מלמדים אותם דברי תורה, כי זה משמח, זה העניין. אבל, תדעו לכם, מצד שני, כתוב שדברי מוסר מותר לו ברשמה. דברי מוסר מותר. הלכות משך אליהם. יש הרבה הלכות משך אליהם. יש מלא, המון הלכות. משך להלכות אבלות, זה מותר להם ללמוד, אין שום בעיה. גם לאבל עצמו מותר ללמוד. נכון, יש גם הרבה מנהגים. בעייתי קצת. מאוד בעייתי, מאוד בעייתי. מאוד. נכון. אבל הולכים בין הטיפות, משתדלים ללכת בין הטיפות, לראות איפה הרוח נושבת, ולפי זה, על פי זה הולכים, משתדלים ללכת. הרעיון הוא, אבל יש דברים שהם בסיסיים לכולי עלמא. זה כולם מודים. הדברים האלו שזה אסור, אז אסור. מה שמותר, מותר. בכל אופן, צריך לדעת, צריך להגיד להם גם את ההלכות האלו. הם אבלים, הם לא יודעים, כולם לא יודעים את ההלכות. זה תקלח, ערב שבת זה תקלח. סליחה, מה תקלח? אתה עבד, ידע פניו רגליו מה עיקרים ותן גז, שלום, תלבש בגדי שבת וזהו, נגמר הסיפור. אין אבלות בשבת, נכון דברים שבפרהסיה, דברים שבצנעה יש, ובזה נגמר העניין. מותר להגיד שבת שלום, מותר להגיד שבת שלום בשבת, מותר להגיד לאבלים שבת שלום בשבת. ביום חול שלום, מה שלום ביום חול? אתם יודעים, אנחנו בתוך שנה, אתם לא יכולים להגיד לי אפילו שלום, מה שלומך, מה נשמע? סליחה, אני בתוך שנה, אתה אסור לך להגיד לי. לא אני, איך ידע? הוא בא ללמוד? הוא לא בא ללמוד, איפה ידע? אחרי שבעה כבר... חלאס, שוחרר, הוא קיבל פס, קיבל... יש לו מיוחדת, אז לא, אז מה השטויות האלה? יש הלכות, יש תורה זה לכולם אותו דבר. וזה, בדבר הזה כשעל אב ואם, אין בזה גנאי, כולם אותו דבר. צריכים לדעת, יש דברים שצריכים לדעת שזאת ההלכה, אין מה לעשות בזה, זה לא, אתה לא יכול לדחוף את זה. ההרגל של הבן אדם רואה... בסדר, נכון. אבל אחרי הכל צריך לדעת שאנחנו כן, אם זה על אב ואם, לא אחים, אחים, דברים כאלו זה יותר קל, אבל אב ואם זה הכי חמור בהכל. בכל אופן, זו דוגמה נוספת, אנשים רוצים להסתפר אחרי 30 יום, אתה יכול לעזור, אני כבר שוח פרוע, צריך להסתפר. חייבים להגיד לך. אתה רואה? צריך שיגערו בו חבריו, זה לא הולך ככה. יבוא חברים שיגידו, בוא נהיה, לך תסתפק ותראה אתה נראה, גרון נפש, יאללה, משמע, אבל יאללה, מספיק, שלום. וגם הוא חייב מישהו שישלם. לא, זה לא כתוב. זה אמרו לנו. לא. זה בעיה כאילו, זה לא שמעתי. להגיד לו... לא צריך לשלם עליך, מאיפה הבאת את זה? אמרו את זה. לא יודע מי אמר, לא שמענו דברים כאלה. למה לא אוכל במקומך? טוב, בכל אופן, אבל המעשה, אז צריך לדעת הלכות. בכל אופן, אז העניין שהאדם לומד את תורה, זה הדרגה הגבוהה ביותר, שהאדם ידע לו, הדרגה הגבוהה ביותר. אומר, אשמע, אין לך? יש לך? זה יש? יש לו מחסנים, יש לו בניינים, הוא ברוך השם. אז טוב, אז תקנה מישהו שילמד בעבורך. לך תקנה איזה אברך. לך תקנה אברך, זה לא פשוט מה שאני אומר כרגע. תחזיק אותו, זה הכוונה. תחזיק. שנאמר, עץ הימין המחזיקים בה. ותומכי המאושר. אני לא תלמיד חכם. בסדר, אתה יכול לתמוך תלמיד חכמים, אתה יכול לתמוך. יש לנו אפשרות של מה? יששכר וזבולון. כן, יש לך גוללים, יש לך יששכר וזבולון. מה אכפת לך? יש לך כסף, מה תעשה איתו? תקח אותו לקבר? למי תשאיר את הכסף הזה? לילדים שלך שיריבו מכות עליו? יהיה להם לריב על דברים אחרים. עזוב, זה כבר הם יודעים לריב לבד, לא צריכים אותך. אבל מה? תסקט עצמך בינתיים. מה הסקט עצמי בינתיים? תגיד למישהו פה, תקשיב, אני משלם לך, אני רוצה שהאברך ילמד, אני לא לומד, זה בסדר. מה שאני יכול, אני לא יכול הרבה. בסדר, אבל הוא יכול ללמוד. מצוין, יששכר זבולון. שנאמר, שמח זבולון בצאתך, ויששכר אוהליך. את מי הקדימו? תסתכלו. הקדימו את זבולון. הוא לא למד, הוא הלך לעבוד פרנסה. הוא היה עובד. שמח זבולון, הוא הראשון, אחר כך יששכר.
תראו מה זה, הוא זכה בדבר הזה. אדם המשכיל, אדם שמשכיל, מבין, משקיע את עצמו במקום טוב, צריך להשקיע בדברים טובים. אז זה אחת ההשקעות הטובות שיש. טוב, נגיד איזה נקודה בזאת שאנחנו כבר ערב סמוך לערב חג, לחג עצמו, אז צריך לדעת שיום טוב ושבת זה בדיוק אותו דבר. אין הבדל. המשנה אומרת, אין בין יום טוב לשבת, אלא צורך אוכל נפש בלבד. כל השאר, שבת יום טוב, אחד על אחד. מובן? יש אפילו דברים שיום טוב יותר חמור מאשר שבת. אבל כן, אז איך מותר לבשל? אז התשובה היא, מכיוון שביום טוב יש לנו מצווה של ושמחת בחגיך, ואין שמחה אלא בבשר וביין, דווקא אוכל טרי, אז לכן, חכמים זכרונו לברכה אמרו שאפשר לבשל ביום טוב. בסדר גמור, אבל לא כל המלאכות מותרות. אז טוב, יצא לבשל. אז הוא הולך עכשיו לשטח, יקצור חיטים, ידוש אותם, יברור אותם, ינפה עוד, יזרה לרוח, אחר כך זה, אחר כך יטחן אותם. מה עושה אתה? אז רגע, אז איפה הגדר? מה מותר ומה אסור? אז הגדר הוא ככה. כל דבר שאינו מפיג טעמו, תעשה אותו מערב יום טוב. דבר שמפיג את הטעם שלו, כלומר שהאיכות שלו יורדת, למשל אני אעשה מעל האש מהיום, אני אוכל את זה בחג. אתה לא רציני. אתה לא רציני. תימנים אוהבים רסק עגבניות מסחוג. אם אני אעשה את זה יום קודם, זה לא, הטעם שלו עייף. מותר ביום טוב נגרד במגרדת, זה עגבנייה ככה, טעים, זה. כן, מותר, אין בעיה, זה מותר, אין בעיה. אין בעיה, זה מותר, מצוין. אז מותר לבשל, כן. זאת אומרת, כל המלאכות שברגע שאני עושה אותם יום קודם, הטעם שלהם לא איכותי, אז מותר לעשות אותם ביום טוב. לכן מותר לאפות לחם ביום טוב, מותר לאפות לחם שרוצה לאפות לחם, יש לו איזה פרנה, יש לו איזה משהו, רוצה לאפות, בבקשה תאפה. למה לא? לחם חם זה שונה, זה לא דומה. אבל לנפות קמח, זה לא משנה אם תנפה יום קודם, זה אסור לנפות ביום טוב. בעיה. בורר. לא קצת בורר, זה שאסור לעשות, זה יכול לעשות מלאכה הזאת ביום קודם. ולכן זה יהיה אסור. אז אם כן, הכלל הוא בעצם כל מלאכה. ריבה, זה לא משנה, תעשה היום, תעשה אותה אתמול, תעשה שבוע שעבר. אותו דבר, ריבה נשאר ריבה, מה ההבדל? הטעם נשאר אותו דבר, מה פתאום שתעשה היום ריבה? תעשה אתמול, כנס הדרך, עוגות, אפשר לעשות יום קודם. אבל דבר שמפיג טעמו, האיכות שלו יורדת, אז מותר לעשות ביום טוב. אבל תשימו לב טוב, יש הרבה אנשים עושים על האש. טוב, בסדר, תעשת על האש, זה תעשה. לכבות, זה אסור, זה אסור לכבות. יש כאלה מעשנים ביום טוב, אתה יודע, יש לי מחלת העישון. לא יכול בלי זה, בלי זה, כל הגוף שלי, איזה שמחת יום טוב, הוא צריך. לא עושים ככה. אז הוא, עכשיו, טוב, מותר לו לעשן. איך ידליק? לא. להעביר מאש לאש, יש אש מצויה, אתה יכול להעביר מאש מצויה. גם מנגל צריך להכין מישהו. או, מצוין, גם את המנגל צריך להעביר. גם אתה עם המנגל. תשאיר אותו, יפה, לכבות אסור. אסור לכבות ביום טוב, אסור. אבל מה, עכשיו יושבים בליל הזה, ליל הקריאה, כולם יושבים ביחד וזה, יוצאים החוצה כמה חבר'ה, תשמע, תקשיב, עבר פה איזה שעתיים, אני צריך קצת אוויר לנשום. יוצא החוצה, בסדר, החבר שלו גם כן יוצא החוצה על ידו. הוא הולך, תביא שחטה. מה תביא שחטה? אבל אתה לא מעשן אותה. לא, בשביל הכיף. אבל ריבונו של עולם, לגביך זה איסור. למי שהוא מעשן קבוע והוא זקוק לזה, טוב, הבנו, צורך אוכל נפש. מי שרוצה להתחיל באותו יום עושה. לא, ודאי שלא, זה לא בסדר. לגביך זה כלום, זה רק צריך לשים במוח. מה אתה צריך את הנציגה הזאת? של מה? לכן כל מה שהתירו, תראו לכם, זה לא פשוט ההיתר, הוא לא פשוט לגמרי, אבל נגיד שהתרנו, יאללה, בסדר, מותר. למי? למישהו מעשן קבוע, אבל לא שפשוט נעמם לו במשך הלילה, אז פתאום מתחשק לו עכשיו לעשן איזה שבתא שתיים. לא, זה איסור, זה בעיה. עוד דבר, גם אתה לעשן. מה אתה עושה, ריבונו של עולם? מה אתה עושה? מה יש לך? אסור לכבות ביום טוב. והבעיה היא פה שאנשים רגילים ככה להתנהל, ולכן הוא הולך אחר רגלו. נכון? ממש כמו שאתה אומר, כמו רפלקס. בעיה גם כן לכבות את האפר במים, בעיה, אסור לכבות. צריך להניח אותה, היא תכבה לבדה. לא צריך לכבות, לא צריך לעזור לה. אז לכן... לא, אין היתר. לא, אין היתר. שקית, כאילו, אין היתר, למה? כשאתה שם את המים, כן. אז באותו רגע המים לא נשפכים. אני מבין, אבל למה אתה צריך על זה? זה יכבה לבד, מה הבעיה? תעזוב אותו.
אבל כבוד הרב, עזוב את זה, הסיגריה, זה זה מותר לעשות ככה, להוציא אותו? אפשר להכיר בזה קצת יותר. במה? לא חזק מדי, ודאי שלא חזק. בעדינות. בעדינות אפשר, בעדינות. טוב, עוד דבר בזה נסיים בזה. אדם רוצה לבשל על הגז. עכשיו תראו רבותיי, רוב רובנו, בוא נגיד 99% מהציבור פה יש להם כבר גז עם מצת אלקטרוני. טיק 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 טיק. לפני החג אתה רוצה להשתמש איתו, אתה צריך להוציא את השקע. להוציא את השקע, א', ב', תשים איזה נשמה, תכין אותו בשביל שיהיה לך להעביר ממנו. ג', איך אתה מכבה? אז הדרך הכי טובה שיש, זה ללכת לקנות שעון גז. יש בסוף אזור התעשייה סיוון, אוכלים שם חגז, אתה מלביש אותו בבית שלך, מכוון אותו כמה אתה רוצה, חצי שעה, רבע שעה, שעה וחצי, כמה שאתה רוצה, אין בעיה. ואז הוא לבד טק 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 טק, כשמגיע הזמן שאתה הקצבת לו טק, מפיל את הברז גז וכבה. זה הכל, זה הדרך הכי טובה בהלכה, הכי מומלצת גם. אפשר גם הכי מומלצת. גם להפעיל את זה בחג. כן, זה לא, זה סתם קפיץ. זה קפיץ, זה שום דבר, זה קפיץ. אין בזה שום דבר. סך הכל קפיץ וברז, זה הכל. מאוד פשוט, יותר פשוט משעון שבת. יותר פשוט, מאוד פשוט. מאוד פשוט. בכל אופן, אז זה הדרך יותר טובה. נשאל שאלה נוספת אחרונה ובזה נסיים, או נטליל את הציבור יותר מדי. אדם עושה ממולאים. רוצה לעשות ממולאים בחג, רוצה לעשות אורס, רוצה לעשות מחשי. בקנג'ן מחשי, עושה קוסה מחשי וכדומה. הבישול שלו הולך ככה. אתה בהתחלה נותן לו רתיחה, אחר כך אתה חייב להנמיך את האש. למה? אם לא, החלק התחתון ידבק, יהיה לך פחמים, לא יהיה אוכל. חייב להנמיך. האם מותר להנמיך את הגז ביום טוב? התשובה היא, לצורך אוכל נפש מותר. בשביל הקמצנות שלך על הגז, אסור. עוד פעם, לצורך אוכל נפש, כלומר, ככה צריך לבשל, כי אם לא זה יישרף לי, לצורך האוכל נפש, אז מותר להנמיך. כי זה הדרך של הבישול שלו, אין דרך אחרת. לא יכול כל זה שיבער, אי אפשר. לכן, הדרך הנכונה היא, שאדם ישים, אחר כך, אם זה צורך של הבישול, להנמיך את הגז, מותר להנמיך את הגז, ואם הוא צריך לכבות, אם הוא לא יכול דרך השעון גז הזה, נגיד את הפתרון היותר ישן, פינג'ן עם מים, אתה שם אותו, ממלא אותו, הוא מבעבע, נשפך על עצמו, גולש על עצמו, מכבה את הגז. אוקיי, קיבלת הגז, אבל את המים צריך להשתמש איתם, לעשות איתם קפה, לעשות איתם משהו. לא סתם הדלקנו מים בחינם, לא סתם הדלקנו מה שהרתחנו את המים, המים צריך לעשות איזה שימוש כלשהו. וכשעשינו את השימוש כלשהו במים, אז הגרמה שגרמנו לגז לכבות על הדרך מותר. לא, להנמיך מותר לצורך, אבל להגביר חזרה מותר? אם זה לצורך ודאי, מה השאלה? זה יותר קל, תמיד להוסיף אש מותר, כמו שמותר להעביר אש. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצד השחור צקו את ישראל, לפי כך אבל זה עצור של עבד אחרי סמאט יורך איתו רבי